שלום שלום וברוכים הבאים לכולם. היום הולכים להכין ביחד שלוש מנות חגיגיות איטלקיות שאפשר לפנק חברים, משפחה, מי שאתם אוהבים. מתחילים עם קרוקט של תפוח אדמה, ממשיכים עם פנה פסטה עם פסטו של פיסטוק, ואחר כך לחי עגל צלוי עם פולנטה, יין אדום וארטישוק. תהיו איתנו, מתחילים. יופי, המנה הראשונה שהולכים להכין עכשיו זה קרוקט תפוח אדמה. הדבר הראשון, לפני שמתחילים, צריכים לבשל את התפוח אדמה עם כל הקליפה במים, אבל נכנסים מים ותפוח אדמה, מים קרים ביחד, לא מחכים שהמים רותח. אחרי שהתפוח אדמה זה מוכנה, איך יודעים? נכנסים עם מזלג או עם סכין, שזה ייכנס קל, יוצאים את התפוח אדמה, מקלפים את התפוחי אדמה, וממשיכים לעשות סוג של פירה. אם אין לכם כלים, אפשר להשתמש מסננת כזה, שימים את התפוח אדם מקולף פה, ועם כף מתחילים לעשות פירה. חשוב שהחורים פה במסננת הם קטנים. אם זה חורים גדולים, אתם הולכים לקבל את המרקם יותר גס, וזה גם יותר קשה להדביק את התפוח אדמה אם יש חתיכות גדולות. עדיף להשתמש משהו בחורים קטנים קטנים. תראו איך זה נראה. יפה מאוד. זורקים הכל לפה, שימים שתיהם ביחד. מוסיפים טיפה טיפה של פטרוזיליה, לא יותר מדי. פטרוזיליה נותן ארומה וגם טיפה צבע בפנים. כשרוצים לחתוך פטרוזיליה או כל מיני דברים, רוצים להשתמש סכין שזה קד. לא רוצים סכין שלא חותך. אם לא, סכין במקום לחתוך, עושה לחץ, יוצא את המיץ ועושה כמו, יוצא כמו בוץ את הפטרוזיליה. קרוקטה די פטטה, יש לנו כמה סוגים. יש לנו עם גבינה בפנים גוש שפותחים, פתאום רואים אותו שזה נמס, או שזה מגורד, שמרגישים בכל הגודל של הקרוקטה תפוח אדמה. יש גם עם פעורי לחם מסביב, שנראה כמו שניצל, או כמו מכינים היום, עם פעורי לחם בפנים, שעוזר על המרקם וזה קצת קרנצ'י. עכשיו, קרוקטה די פטטה זה אחד של הסטריט פוד באיטליה. בדרך כלל שהולכים לפריטריה שמוכר כל מיני דברים מטוגן, או הולכים לפיצריה שמוכר פיצה שחותכים לפי הכמויות שאנחנו רוצים. יש להם תמיד גם ארנצ'יני ותפוח אדמה. כל אחד לפי האזור באיטליה יש לו בסגנון שונה. מוסיפים את הפטרוזיליה, מוסיפים את הפלפל שחור, גם זה טחון, מלח, ומתחילים להוסיף את הגבינות. מוסיפים פרמיג'אנו, קצת גבינה יותר רכה כמו קשקבל או גבינה אחר שאתם אוהבים. מתחילים להוסיף את הפירוי לחם. צריכים להוסיף גם ביצים, אבל לפני שמוסיפים את הביצים, רוצים להרגיש אם חסר מלח ופלפל. אם אנחנו מוסיפים עכשיו את הביצים, לפני שהולכים לטעום אם חסר מלח, הולכים לטעום ביצים חיות, לא כזה מומלץ, עדיף. הוסיף את הביצים אחרי שטעמנו ובדקנו את המצב של המליחות. מרגישים שהתפוח אדמה זה רטוב, ואז מוסיפים עוד פירה לחם ופרמיג'אן, זה אף פעם יותר מדי. הביצים עוזרים עם הבישול להידבק כל המרקם של הקרוקטה. מוסיפים ביצה לפה. מתחילים להרבב. עכשיו אולי כשמתחילים לעשות את הכדורים, אפשר לראות יותר את המרקם סופי. תדעו שיותר זמן נותנים לשבת ביחד, ויותר זמן יש את הפעורי לחם לספוג את הלחות שיש במרקם של התפוח אדמה. שומרים את הפרמיג'אנו שנשאר לנו במקרר. שומרים לפעם הבאה, למתכון אחר, את הפרמיג'אנו שנשאר לנו. יוצאים את האוויר, סוגרים במקרר, צ'או. אוקיי. עכשיו הולכים להוסיף שמן במחבת. זה מחבת שמפזר את החום בכל הגודל שלו. זה לא רק במרכז, ממש יותר קל לבשל ולהשתמש בה. ככה כל מה שייכנס בתוך המחבת מקבל אותו חום, ולא הולך להיות חלק יותר מבושל וחלק פחות מבושל, או חלק שרוף וחלק עדיין לבן. מדליקים את האש. באותו זמן שהשמן מחמם, אנחנו מתחילים לעשות את הכדורים שלנו. גודל כמו של ביצה פחות או יותר. בגלל לא הולכים לטגן אותו בשמן עמוק, צריכים לעשות אותו אחר כך קצת
פלאט. כמו המבורגרים, אותו צורה. תדעו שהכל מה שאנחנו משתמשים עכשיו, הכל עבר בישול. תפוח אדמה זה מבושל, הביצים מבשלים עם כמה שניות, הגבינות צריכים רק שזה נמס, וזה לא בישול ארוך בכלל. מתחילים להיכנס את הקציצות קודם בתוך קמח, אחרי קמח זה עובר לביצה, ואחרי ביצה לפירוי לחם, ועוד פעם לביצה, ופעם שנייה לפירוי לחם, ובצלחה. ורוצים להפוך את הראשון. נראה יפה ובצבע זהב. הגובה של השמן צריך להיות לא יותר מחצי של הקציצות האלה. אם לא, יש מצב שהחלק למעלה הוא לא באותו חום ופתאום זה ייכנס בפנים. לא להגזים, בגלל פעורי לחם הם בתוך הטיגון, יש מצב שזה נזרף לנו והולך להיות בצבע יותר מדי כהה. זה מוכן לצאת. הקרוקטים שלנו מוכנים, צריכים רק להגיש ולהביא לחברים לטעום מזה. לשים יפה על המגש. בתאבות, תהנו, אפשר לטעום, אני אקח את הקטן. גם לכם יש מתכון מנצע, תשלחו אותו אלינו, אולי תזכו בפרס. מתנת. Pasta come rummo? Non ne ho mai assaggiata prima. Rummo! Osim kavod la pasta! סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, ברוחב 45 סנטימטרים, לחלים רחבים במיוחד. מגנוס, משהו טוב מתבשל. שמן זית גלילי זה ג'השן, עכשיו במגוון זנים. ג'השן, עושים כבוד לטבע. התאימו את התנור שלכם לסגנון שלכם. תנור בעיצוב גרפית של קופר בוש. תוך כדי שבישלתי, שמתי הכל האריזות בצד, עכשיו זה ייכנס הכל בתוך השק מיוחד של המחזור, מפה הולך ישר לפח כתום. ממליץ לעשות אותו דבר אצלכם בבית וללמד לילדים. יופי, המנה הבאה הולך להיות פסטה עם פסטו של פיסטקיו. זה על בסיס של פיסטוק, זה נותן מרקם, כמו כזה גרעינים. זה ייכנס בעניין גם בזיליקום בשביל הארומה. לימון, שמן זית, פרמיג'אנו ומלח. ממש ממש פשוט. קודם כל, לבשל את הפסטה צריכים לחמם מים. אבל יש לנו פה בברז מיוחד על יד הקיריים, שנותן לנו כבר מים חמים. ככה זה מגיעים להרתיחה ממש יותר מהר. מדליקים את האש על החום הכי גבוה. מוסיפים מלח, הלאה, והולכים לחסות את הסיר הזה. ככה זה רותח יותר מהר. הדבר הראשון, רוצים לקלף עם קולפן שזה לא הולך עמוק, כמה חתיכות של לימון. ממש חשוב שלא נכנסים יותר מדי עמוק בתוך הלימון, בגלל החלק לבן זה טיפה מאחיר. אבל אם אנחנו שומרים עכשיו את הלימון בחוץ, זה הופך להיות בצבע חום. ואז רוצים לשמור אותו בתוך ניילון נצמד, כך הוא לא מקבל אוויר. הולכים לטוף הכל, סיבוב אחד כזה, וזה מחכה לנו בדיוק פה. עכשיו, מתחילים להכין את הפסטו. פסטו זה בא המילה והרעיון מאזור של ג'נובה, שזה בליגוריה, לפני צרפת. בהתחלה באיטליה, בשביל להכין פסטו, השתמשו דבר שקוראים מרטש באלי. עכשיו משתמשים את המוצרים של 2023. מתחילים עם בזיליקום, ואם יש לכם בלנדר עם לאו חזק כמו זה, זה עושה החיים ממש יותר קל. מוסיפים פרמיג'אנו, טיפה מלח, טיפה פלפל שחור, מוסיפים את הפיסטוק שלנו, ושמן זית איכותי, עדין, שאפשר להשתמש גם בבישול וגם בסלטים, בסוג קורניאקי. חשוב שיש שמן, אם לא זה יוצא צמיח מדי. אנחנו הולכים להוסיף גם מים מהבישול, אבל חייב שיש שמן. עכשיו מחזירים את קליפת לימון בפנים,
שנותן טעם כזה פרש לפסטו, בגלל יש את השומן של הפיסטוק, השומן של השמן, יש את השומן של הגבינות, ואז רוצים משהו שחותך בזה. המרקם סופי מומלץ שזה לא הופך להיות קרם לגמרי, בגלל שאוכלים פסטה מרגישים את המרקם של האגוזים, של פיסטוק או איזה אתם משתמשים. זה ממש ממש עושה כיף. כשהולכים עכשיו לבחור איזה פסטה רוצים להשתמש, בגלל זה רוטב צמיח, אני לא ממליץ להשתמש ספגטי פסטה ארוחה, ממליץ להשתמש פסטה קצרה. או פנה, שייכנס בפנים את הרוטב, או פוסילי. שיש רק כל הפסים האלה והרוטב נכנס בפנים, זה יותר קל לקח את הרוטב מהצלחת. המים כמעט רותח, מחכים עוד חצי דקה, ואחר כך זורקים את הפסטה בפנים. ממש חשוב שמבשלים פסטה, עובדים על קיריים חזק, על סיר גדול. הפסטה רוצה להיות מבושל בהרבה מים, לא רוצה להיות מבושל במקום צפוף. בחרנו היום פסטה איכותי, מקמח דורום מדרום איטליה. אמרנו פוסילי בגלל זה מתאים לסוג הרוטב שלנו היום. ממש חשוב שבזמן שזה יורד בתוך המים צריכים להרבב באותו זמן, אם לא זה יש מצב שזה נדבק אחד על השני. עושים זה בעוד דקה או פחות, אבל בינתיים רוצים לחסות. זה לא אומר שאפשר לבשל פסטה עם מכסה, בגלל עוד מעט שהמים התחיל לקבל מהפסטה את המילן, המים הופך להיות יותר כבד, ויש מצב, הולך להיות קצף ויוצא בחוץ. צריכים לשים לב ולבדוק לפני שזה קורה זה, צריכים לפתוח ולהוריד את המכסה. עברו כמעט 8 דקות, מתחילים להוציא את הפסטה מהמים, ישר בעל המחבר. שם מוסיפים את הפסטו, ישר בלנדר הזה, ואז כמובן מוסיפים מים מהבישול, טיפה טיפה כזה, ומתחילים להרבב. הרבה מנות מסיימים במחבת קרה, כמו קאצ'ה פפה דוגמה. צלחת. עם פומפייה מיוחדת, גרידת לימון מעל. יש כבר פרמיג'אנו בפנים, לא הייתי להוסיף בגלל פתאום לא רואים יותר את הצבע היפה של הפסטו שלנו, הופך להיות הכל לבן. אבל אם אתם לא יכולות לעשות בלי, תוסיפו פרמיג'אנו, זה מותר. בתיאבון, תהנו. גם לכם יש מתכון מנצח, תשלחו אותו אלינו, אולי תזכו בפרס. מתנת. משק לגזיאל, מסורת של בשר איכותי מגידול מקומי. מתנת בראון מולטי קוויק 7, מוט בלנדר בעל עוצמת לחיצה משתנה לשליטה במהירות החיתוך של בראון. תוכן השפעה ניגה, תוצרת אינסינקרטור ארצות הברית, איכות חיים במטבח. חפשו את סמלי המחזור על האריזות ותדעו מה הולך לאיזה פח. תמחזרו, זה מה שעושים היום, תמיר. המנה הבאה שלנו הולך להיות לחי עגל צלוי עם פולנטה, יין אדום וארטישוק. קודם כל מתחילים עם לחי עגל טרי, איכותי, ישראלי, נקי מכל השומן. רוצים לייבש את הבשר קודם כל עם נייר סופג. למה צריכים לייבש אותה? בגלל זה רטוב. גם אם אנחנו הולכים לייבש עם נייר, עדיין זה דביק, שזה נדבק את המלח, הפלפל, אבל לא רוצים שזה רטוב מדי, אם לא הולך לעשות כמו גושים של תבלינים, שזה לא טוב. רוצים שאפשר לפזר לכל הגודל של הלחי או איזה בשר אתם משתמשים. זה זורקים ומתחילים להוסיף מלח ופלפל. על הצד השני, אותו דבר, רוצים לסגור את הבשר, רוצים לזרוף אותו טיפה טיפה, מכל הצדדים, ככה כל המיץ, הג'וס של הבשר נשאר בפנים. מתחילים עם שמן רגיל ומחמים את המחבת. למרות שזה סיר גדול, עם הקיריים הזה אפשר לעבוד בכל מקרה, יש לו מספיק כוח גם לסירים גדולים. ואז כמו שאמרתי, מתחילים עם הירקות. יש לנו גזר, בצל וסלרי. רוצים לעשות הכל קצוץ
אבל לא קטן מדי. בגלל הבישול הולך להיות ארוך. אם זה קטן מדי, לא מרגישים יותר את המרקם של הירקות וגם לא רואים. רוצים לראות שיש הפחדה מצבע וגם ממרקם. עכשיו יש לנו את הגזר, אפשר שתיים. קודם כל חותכים הגזר על האורך, גם הצד השני, עם הגזר השני. פה מוסיפים שמן זית, הולכים לתגן לאט לאט. זה שמן שנשאר איתנו, לא הולכים לזרוק. פה של הבשר אנחנו הולכים לזרוף והשמן הזה לא משתמשים. ואז מחמים גם את השמן השני. גם בצל הולכים לחתוך גס, לא קטן. כל הזמן שאתם מבשלים, שמתגנים או רוצים להקפיץ משהו, הכל זה לא כל כך טוב. אני ממליץ להתחיל להוסיף את הירקות, שהמחבת והשמן עדיין זה לא חם מדי. רוצים לפתוח את הטעימות, לא צריכים לעשות רעש, לא רוצים לזרוף שום דבר. זה בישול ארוך ונמוך. התפריט איטלקי זה ממש שונה ממקום למקום. מה שאתם רואים במסעדות בדרום איטליה זה קצת שונה מהמסעדות בצפון איטליה. הסגנון בישול של דרום איטליה זה יותר ים התיכון, יותר דומה לבישול שיש לנו פה בישראל. פחות תבלינים אולי, למרות שיכול להיות ממש חריף בכל מקרה. הצפון זה ממש שונה. בישול יותר חלבי ובשרי, פחות דאגים מהים בגלל חסר, פחות תבלינים. אבל הבישול של, של, של הבשר שם בצפון זה תמיד על הבסיס של בקר או עגל, ואז זה בישול ארוך. רוצים שהבשר הולך להיות רך. בדרך כלל מבשלים שירים שצריך בישול ארוך וטמפרטורה נמוכה. זה מנה שבא מצפון איטליה, קוראים זה ברזאטו, ובא עם פולנטה, שממש ממש זה א' ב' של הבישול של צפון איטלקים. קוראים את האנשים שבאים מצפון איטליה פולנטוני, בגלל אוכלים פולנטה באופן קבוע. פה, בתיגון, איפה אנחנו מחפיצים את מתגנים את הירקות, אפשר להתחיל להוסיף כמה לי דפנה, טיפה רוזמרין, כמה שיניים של שום, וטיפה, טיפה, טיפה של קינמון. יש לנו גם אגוס מוסקת. אתם יכולים להשתמש טחון או שלם. אפשר לגרד או לשבור אותו ולהוסיף כמה חתיכות. יש לנו קצת פלפל אנגלי. לא חייבים לתגן הכל, אבל לא רוצה לשכוח שום דבר, ואז הוספתי עכשיו מההתחלה. כל הדברים שאנחנו מתגנים נותן ארומה מיוחד ושונה. גם כשאני מכין מרק ירקות, אני מתגן כל הירקות קודם, ואחר כך מתחילים לבשל עם הציר או עם מים חמים. זה עושה ממש ממש הבדל בבישול. לא רוצים להוריד את הבשר בתוך השמן, אם זה לא מספיק חם. אם לא, זה מתקרר את השמן, והשמן לא עושה את העבודה לסגור את החלק של הבשר שנוגע בשמן. ואז עדיף לחכות טיפה יותר. כשמתגנים את הירקות, עדיף לחכות להוסיף את המלח, שזה כמעט מוכן. למה? מלח יוצא מים מכל הדברים, ירקות, מבשר, ואז אם זה מתחיל להוציא מים, הטיגון הולך להיות שונה. עדיף לחכות עד הסוף של הטיגון. ונותנים לו כמה דקות. עכשיו הבשר הולך להיות קצת יותר קטן, בגלל השרירים עם החום. זה ההתנהגות של הבשר. אבל אחר כך, שממשיכים לבשל עם בישול ארוך, הופך להיות הכל יותר רך. פה יש לנו גם את את הארטישוק, אבל זה כבר מבושל, עדיף לא לתגן עכשיו. מוסיפים בתוך הבישול שלא מערבבים יותר, אם לא יש מצב שזה נשבע. מנסים לראות איך זה נראה. אוקיי, יפה. ראיתם? עושים אותו דבר על הצד השני. אפשר לכבות את האש. עכשיו עוברים עם הבשר בתוך הירקות. אוקיי. ושימים הכל ירקות מסביב וגם מעל הבשר, כזה. עכשיו יש לנו אופציה להשתמש יין לבן או יין אדום. היום משתמשים יין אדום. יין אדום איכותי. אין יין לבישול ויין לשתייה.
יש יין טוב ויין לא טוב. אם זה טוב, לא טוב לשתייה, זה לא טוב לבישול, וההפך. מחכים שמתחיל לרתוח עוד פעם, אחרי הולכים לחסות. תוך כדי רוצים לפתוח ולהפוך את הבשר. חלק שהבשר מבשל בתוך היין, חלק מבשל עם העדין, וזה לא אותו דבר. בגלל זה רוצים להפוך. גם בגלל בסוף הולך להיות יותר צמיח, ולא רוצים שחצי בשר יש לו מרקם בצבע אחד, והשני בדיוק את ההפך. פה אפשר להוסיף עכשיו גם את הארטישוק שלנו, שאפשר לחתוך לחצי, אבל לא יותר מזה. אם לא, הם הולכים לאיבוד. עכשיו, חלק של המלח והפלפל שהוספנו על הבשר נשאר על הבשר, וחלק הלך בתוך השמן שהשתמשנו לסגור את הבשר. זה אומר שזה לא מספיק מלח פה במנה, צריכים להוסיף עוד טיפה, אבל לא רוצים להגזים. מוסיפים עכשיו, ואחרי מוסיפים לפני שאנחנו מסיימים את הבישול, רק לבדוק שזה בסדר. אפשר להוסיף גם קצת פלפל שחור, ולחסות עם המכסה. ככה. וקודם כל רוצים, לפני שמתקדמים, לנקות ולעשות קצת סדר. לרוד נקי. לפני סיום, כל האריזות השתמשנו בבישול, הולך עכשיו ישר לשק המיוחד הזה, ומזה ישר לפח הכתום. תעשו אותו דבר בבית ותלמדו לילדים. יופי, הגענו לסוף של המנה האחרונה שלנו. הריח מזמין אותנו. הניסיון ממליץ להתחיל לבשל את הפולנטה, והמים רותח. מותר להתקדם. מוסיפים קצת מלח על המים, ומוסיפים עוד מלח אחרי שהפולנטה כמעט מוכנה, להיות בטוחים שלא הופך להיות מלוכה. מתחילים לערבב את המים, טיפה כזה, וממשיכים עם המדחפה, ככה, וואלה. ומוסיפים לאט לאט, אם לא, פתאום זה קורה שהופך להיות גושים של פולנטה, וזה קשה לשבור אותו. פולנטה בדרך כלל, הפולנטה של פעם לוקח מחצי שעה עד 40 דקות, אולי גם שעה לבשל, לפי איזה סגנון. זה פולנטה שהולך קצת יותר מהר, כמה דקות הולך להיות מוכן. כשמתחיל להיות קצת צמיח, יורדים את הטמפרטורה, אם לא זה קופץ כמו הרגש. ואפשר לחסות רק בשביל ביטחון, שלא פתאום קופץ בכל המחומות. כל הדברים שזה במרקם צמיח, שיש עדיין חומר למטה, עושה בלוף בלוף וקופץ לכל המחומות. התחיל את ההרגש שלנו, ואז עדיף לחסות. באותו זמן אנחנו יכולים לכבות את האש של הבשר ועוברים את הסיר לפה, על ידינו. הכל הפך להיות כמו בן אדום בגלל השתמשנו יען אדום, אין ברירה. אבל הארומה זה פצצה. מרגישים את הבשר, את היין, את הפלפל אנגלי. וכמובן, למה ששמנו חתיכת קטנה קטנה של קינמון, מרגישים גם את הקינמון. זה מסיים את הבישול שלו, את הפולנטה, ואנחנו מתחילים לחתוך את הבשר. קודם כל יוצאים את הלחי שלנו מהרוטב, שומרים לפה, מתחילים לחתוך. הבשר כזה עדיף תמיד לחתוך אותו בכיוון הפוך מהפסים האלה. ככה הולך להיות יותר רך שאוכלים אותה. ברזאטו, שזה השם, braised באנגלית, ברזאטו באיטלקי, זה מנה שבדרך כלל אוכלים שהמזג האוויר קצת יותר קר, זה לא מנה של קיץ, זה אוכל קצת יותר כבד, ואז זה מתאים למזג האוויר קר, לא כל כך למזג האוויר עם 30 מעלות בחוץ. מתחילים לצלחת כזה, עכשיו מוסיפים את הרוטב עם הירקות מעל הבשר, בודקים את המצב של הפולנטה קודם. יופי, אפשר לכבות. אוקיי, רוצים לבדוק את המצב של המלח, למרות שעדיין צריכים להוסיף שמן וטיפה פלפל. פלפל אפשר להוסיף מעכשיו, אין בעיה. שמן גם. חייב שיש קצת שומן בתוך הפולנטה, וגם נותן ארומה שמחמים את ה... שמן זית, יוצא את הארומה של שמן זית לא מבושל, שזה פצצה.
יופי, שימים את הפולנטה בו בצד, שזה מתחתן טוב טוב עם הימנה שהכינו היום. בגלל יש לנו כל כך הרבה ירקות ברוטב בצד, לא מוסיפים יותר פה ירקות, אבל טיפה טיפה רוטב שזה ייכנס בפנים, מותר. יופי. סיימנו את התוכנית שלנו, של מנות חגיגיות איטלקיות. מקווה שאהבתם, שהיה מעניין לכם, מקווה שממשיכים לבשל ותשתמשו במתכון שלנו. תודה רבה, להתראות.